שלום לכם, תודה שחזרתם. אנחנו עדיין ממשיכים עם מטריצות מיוחדות, והפעם אנטי-סימטריות. אנטי, למה הם אנטי? בואו נראה למה אנטי. מטריצה מסדר N על N שבה המשולש העליון שווה למינוס המשולש התחתון. זה האנטי פה, מינוס העליון שווה למינוס התחתון. נקראת מטריצה אנטי-סימטרית. כתיבה המתמטית כמובן, AIJ שווה למינוס AGI לכל IJ. צריך לשים לב שעל האלכסון, כש-I שווה ל-J, מה אנחנו מקבלים? AIJ שווה למינוס AGI, I שווה ל-J, נקבל AII שווה למינוס AII. רגע, מספר שווה למינוס המספר. זה קורה כשפעמיים המספר הוא 0 אם מעבירים אגפים, או על ידי חילוק בשתיים, שאיברי האלכסון הם אפס. כדולמדה אומר לנו, מה קורה אם אסור לחלק בשתיים? כן, אצלנו, במספרים הממשיים או המרוכבים, אין לנו בעיה לחלק בשתיים. אבל מי שלומד על שדות סופיים יודע, יש שדות ששם אין דבר כזה לחלק בשתיים. ושמינוס אחד הוא בעצם אחד. כאן לא נדבר על זה, אבל בכל המקרים שבהם מותר לחלק בשתיים, אצלנו כאן בשיעור הזה, זה כל המקרים, אז מקבלים שבאלכסון יש אפס. אם אסור לחלק בשתיים, מה שאמרנו כאן לא יהיה נכון. איך מטפלים בזה? נראה בשיעורים ששם יש שדות שבהם אסור לחלק בשתיים. תודה שהזכרת לנו. הנה דוגמה למטריצה אנטי-סימטרית, ונזכור, באלכסון צריך לבוא 0. אז אני מתחילה, כותבת 0 באלכסון, 1-1, וממציאה מספרים 3-9. מינוס מה קורה עכשיו בעמודה? אם זה 1, 2, 3, פה צריך לבוא מינוס 3, פה יש מינוס 9, ב-3, 1 יבוא פלוס 9. הנה. עכשיו שוב, יש לי איבר באלכסון, הוא יהיה 0, לידו, מה שאני רוצה. למשל מינוס 4, לכן, אם במקום ה 3 יש לי מינוס 4, במקום ה 2 יבוא פלוס 4, ולידו אין ברירה, חייב להגיע 0, כי זה איבר באלכסון. הנה איבר כללי כזה, הנה מטריצה כללית, שהיא אנטי-סימטרית. אפסים באלכסון, אנחנו בעולם שמותר לחלק ב-2. משולש עליון, המשולש התחתון זה מינוס המשולש העליון. פה 1, 2, מינוס 1, 2. 1N מינוס 1N וכן הלאה. מעניין, מה יקרה הפעם כשאנחנו נשכלף את המטריצה? מה יקרה? שימו לב, הנה BT. 0, 3, מינוס 9 הלך לעמודה וכן הלאה. מה קיבלתי? BT זה לא B, זה מינוס B. 3 מינוס 3, מינוס 9, 9, 0. יישאר 0 בכל מקרה. אז קיבלנו שבמקרה הזה bt הוא דווקא מינוס b. זה תמיד נכון? כן. מה עושים עם זה? נכון. מנסחים טענה ומוכיחים. הנה הטענה, מטריצה a היא אנטי-סימטרית, אם ורק אם at שווה למינוס a. וכמו שראינו במטריצות הסימטריות, גם את זה נוכיח. נזכור שלפי הגדרת שחלוף at שווה ל... במקום ה ij j שווה... ל aji מוחקים T, מחליפים סדר אינדקסים. כל הזמן אנחנו משתמשים בזה. בואו ניגש להוכחה. המטריצות ריבועיות, לכן אין לנו בעיה של שוויון סדרים. עוברים לשוויון איברים. כיוון ראשון, A אנטי-סימטרית, כלומר AIJ שווה למינוס aji אנחנו רוצים להוכיח ש-AT זה מינוס A. שמנו T על הראש, קיבלנו מינוס המקור. אפשרות אחרת להוכיח זה שאם אני שמה t על הראש אני מקבלת מינוס ה-a. אז מה זה a,t? מוחקת את t, מחליפה סדר אינדקסים. אבל רגע, אמרו לי שהמטריצה היא אנטיסימטרית. אם המטריצה היא אנטיסימטרית, J i שווה למינוס A -I J. בבקשה, במטריצה A T במקום ה-j, מי יושב? מינוס העבר במקום ה-IJ, ולכן AT שווה למינוס A. וכיוון שני, עכשיו אני יודעת ש-AT שווה למינוס A, או אפשרות אחרת, A שווה למינוס AT. מה אנחנו נוכיח? ש-A היא אנטיסימטרית. כלומר, ש-AIJ זה מינוס AJI. הנה AIJ, אני יודעת ש-A שווה למינוס A. -T. לכן במטריצה A יש את אותו דבר כמו במינוס A,T, לכן A,IJ זה אותו דבר כמו מינוס A,T,IJ. שוב, רוצים למחוק את T? לכו על זה, אבל לא לשכוח להחליף את סדר האינדקסים. אז מה קיבלתי? מינוס A,J,I. אהה, A,IJ שווה למינוס A,J,I. מה זה אומר לפי ההגדרה? ש-A היא אנטי סימטרית, וסיימנו את ההוכחות. וכרגיל, תכונות 1 עד 6. בואו נראה מה יישאר הפעם כש-S זה אוסף המטריצות האנטי-סימטריות. הנה שש התכונות. האם אתם יכולים כבר לנחש מה יקרה כשאני אלחץ על הכפתור? כן, אם ראינו מה קרה עד עכשיו, שכל פעם נעלמה לנו תכונה, אני מניחה שזה מה שיקרה גם הפעם. כן, נעלמו כולם, נשארנו רק עם אחד ושתיים. גם את שלוש איבדנו. בסימטריות היה לנו שלוש תכונות, באנטי-סימטריות איבדנו גם את התכונה השלישית. נשארנו רק עם סגירות לכפל בסקלר וסגירות לחיבור. כמובן שאנחנו קודם כל נוכיח את התכונות ונזכור מי זה הקבוצה שלנו. כל המטריצות הריבועיות, כך ש-a,t שווה ל-a. שוב, לא חייבים להתעסק עם אינדקסים, יש לי אופציה להתעסק עם המטריצה כמכלול. איך? שמים t על הראש, ומה רוצים לראות? מינוס המקור. שמתי t על הראש ואני רואה מינוס המקור. זה יגיד אנטי-סימטרית. ונעבור להוכחות. s סגורה לכפל בסקלר. אני לוקחת מטריצה a ב-s, כלומר a,t שווה למינוס a, וסקלר אלפא בשדה. מה אנחנו רוצים להוכיח? אלפא a, שמים t על הראש. מה קורה? מינוס המקור. מינוס אלפא a. Alpha a t שווה, לפי תכונות שחלוף עם כפל בסקלר זה Alpha כפול a t, אבל רגע, a היא אנטיסימטרית, אז במקום a t אני יכולה להציב מינוס a. Alpha כפול מינוס a זה אותו דבר כמו מינוס Alpha a, זהו. קיבלתי שAlpha a, שמנו t על הראש, קיבלנו מינוס המקור. מסקנה? Alpha a שייך ל-s, היא אנטיסימטרית. תכונה מספר 2, סגירות לחיבור. לוקחים שתי מטריצות אנטיסימטריות, A ו-B, A, T מינוס A, B, T מינוס B. מה אנחנו רוצים להוכיח? ש-A ועוד B, נשים T על הראש, מה נקבל? מינוס המקור. בואו נראה את זה. A ועוד B, T שווה, לפי תכונות של שחלוף וחיבור, מקבלים A, T ועוד B, T. נציב את הנתון שלנו ונקבל מינוס A, מינוס B. נוכל להוציא את מינוס מחוץ לסוגריים ולקבל מינוס A ועוד B. זהו, שמתי T על הראש, קיבלתי מינוס המקור, זה אומר ש-A ועוד B מטריצה אנטיסימטרית. סיימנו את ההוכחות. רגע, למה כשמעלים מטריצה אנטיסימטרית בחזקה, לא מקבלים אנטיסימטרית? בסימטרית זה עבד, למה באנטיסימטרית זה לא עובד? בואו נבדוק את זה. אני לוקחת A, T שווה למינוס a, ואני לוקחת סקלר כלשהו טבעי, איזשהו מספר טבעי. בואו נעלה את a בחזקה ונראה מה יוצא. a בחזקת k, נשחלף. מה אנחנו מקבלים? לא משנה באיזה סדר משחלפים. קודם משחלפים ואז מעלים בחזקה. סליחה, קודם מעלים בחזקה ואז משחלפים, או קודם משחלפים ואז מעלים בחזקה, מקבלים את אותו דבר. לכן נחליף את הסדר, a,t זה מינוס A, כי A אנטי-סימטרית, נעלה בחזקת k, מה נקבל? נקבל מינוס 1 בחזקת k כפול a בחזקת k. אהה, רצינו לקבל מינוס a,k, אבל זה לא מה שקיבלנו, אנחנו קיבלנו מינוס 1 בחזקת k, כלומר, עבור. k אי-זוגי, e באמת מינוס 1 בחזקת k יוצא מינוס, ומקבלים a k t שווה למינוס a k. כש k הוא אי-זוגי, e באמת יוצאת אנטיסימטרית. אבל מה קורה כש k הוא זוגי? המינוס 1 בחזקה זוגית יוצא פלוס, אז מקבלים ש a k t שווה למה? ל- a k, כלומר היא יצאה לנו סימטרית. אנטיסימטרית, בחזקה זוגית, סימטרית, בחזקה אי-זוגית, e סימטרית, דבר ממש מוזר. אבל זה אומר שאין לנו סגירות להעלאה בחזקה. יש לנו סגירות להעלאה בחזקה אי-זוגית, אבל זאת לא התכונה שאנחנו בודקים כאן. אנחנו רוצים העלאה בחזקה, לכל חזקה, ואת זה לא קיבלנו. זה נראה לכם קצת מוזר, בואו נראה דוגמה. הנה איזושהי מטריצה סימטרית. אני מעלה בריבוע, תעשו את החשבון, אני בטוחה שאתם תסתדרו עם החשבון, אבל תראו מה קיבלתי. חזקה זוגית, מטריצה סימטרית. בואו נעלה בחזקה אי-זוגית. E A בשלישית זה A בריבוע כפול A. אז אני מעתיקה את A בריבוע, מעתיקה לפה את A, עושה את החשבונות, תראו מה יצא, אנטי-סימטרית, אפס באלכסון ומינוסים משולש עליון ומינוס משולש תחתון. מוזר, בואו נעלה ברביעית. מה זה ברביעית? זה A בשלישית כפול A. אוקיי. הנה A בשלישית, כופלים ב-A, מה מקבלים? סימטרית. הנה, משולש עליון שווה למשולש תחתון. ניסיון אחרון, A בחמישית, זה A ברביעית כפול A, כופלים, מה מקבלים? בום, אנטי-סימטרית. וככה זה ממשיך. מעניין, זה הופך. אנטי, סימטרית, אנטי, סימטרית, אנטי. ממש נחמד. זהו, חברים. עם דבר נחמד זה, אנחנו מסיימים להיום. תודה רבה לכם.